אני לא רגיל שדברים קורים לי פתאום. אני גם לא רגיל שדברים קורים לי בכלל, אבל מה שקרה לי באותו יום, אני לעולם לא אשכח את זה. אהלן, אהלן. אהלן, סבא, מה העניינים? איפה הסבתא פה? יש משהו לאכול? לך, לך למטבח. יאללה. זה בסדר, סבאלה, אל תתאמץ. אנחנו מסתדרים. בלי סוכר. וואי, מצוין. ואז פתאום הגיע הנכד שלי. אני מתכוון הנכד האמיתי. סליחה? אה? פה זה מספר 17? כן. מי אתה? סבא, כבר חשבתי שאתה... סבא, מי האנשים האלה? מה, יש לך אורחים פה, סבא? אלו, למה אתה קורא לסבא שלנו סבא? כן, למה באמת? זה סבא שלי, זה לא סבא שלכם. אתם אפילו לא דומים. למה לא דומים? הנה, עכשיו דומה. אה? אה? שתי טיפות? מה אתם חושבים שאתם עושים עם סבא שלי? סבא שלך? אני גידלתי את הסבא הזה עוד שהוא היה קטן. כל המשפחה שלנו יצאה מפה. זה הסבא הקדוש שלנו. בחברון קבורים אבות ואמהות העם היהודי. בתקופה האחרונה פועלת הרשות הפלסטינית לקעקע את הקשר היהודי המיוחד למערת המכפלה ולהגדיר אותו כאתר מורשת פלסטיני. תגיד, אתם לא חושבים שהגזמתם? אנחנו הגזמנו? כן. טוב, ניסינו. בוא ננסה למעלה, אולי קומה למעלה. וואי וואי סבא, אתה גנוב. ומה איתך? מתי אתה תבוא לבקר את סבא?